חברת גלאון, מאווררים ושואבים בע"מ, מייצרת ומשווקת מאווררים ושואבים לבית, לחקלאות ולתעשייה. גלאון מתכננת ומייצרת בעצמה את כל מוצריה, והכל תחת ביקורת איכות קפדנית בכל שלב ליצירת המוצר המושלם, לכל צורך ודרישה. גלאון ניצבת בחזית תחום הייצור של המאווררים ושואבים בארץ מזה כ-30 שנה. השירות, האיכות והאמינות עומדים בראש מעייניה. החברה מציעה למעלה מ-25 דגמי מאווררים ושואבים לכל מטרה, וממשיכה להשקיע רבות בפיתוחם של דגמים נוספים. גלאון עובדת בהתאם לתו התקן ISO 9001-2000, ובנוסף לתחום העיבור והשאיבה, מבצעת גם עבודות נוספות בתחומי התעשייה והמתכת.